והנה קרולין התיישבה על ידי, הנה שתינו שלום קרולין. אהלן. קרולין עובד, מה שלומך? בסדר, נפלא. יופי. קצת מתרגשת, אבל... מתרגשת פעם ראשונה כן, בשידור פעם חי? כן, פעם ראשונה בשידור חי. בסדר, מחר לא תוכלי ללכת לסופר, כולם יבקשו מחתימה, נכון? בסדר גמור, אז רק אני אציג אותך קרולין. קרולין היא יועצת מס, היא מאמינה בנשים ובעצמה נשית של נשים ליציאה לדרך עצמאית ולנהל עסק משל עצמם. קרולין אומרת שניהול בית הוא בעצם ניהול של מפעל קטן, נכון? נכון. יפה, אוקיי. Okay. אז בואי, לפני שאת לוקחת אותנו לסיפור שלך, ואני את הסיפור שלך לא מכירה, אני מכירה אותך ככה מפגישות פה ושם, אבל לא באמת את הסיפור שלך, תני לנו את הכותרת. איך היית קוראת לסיפור שלך? בגדול, כן. כל אחת יכולה. כל אחת יכולה. כל אחת יכולה. איך כן. לכותרת? ממש ככה אני מרגישה. יופי, מצוין, כל אחת יכולה. אז בואי קחי אותנו להתחלה של הסיפור, מאיפה את בוחרת להתחיל? אני חושבת מהרגע שנפל לי הסימון, זה הרגע הכי דרמטי, ובאמת משם דברים התחילו לזוז. נפל לך הסימון. איפה נפל לי הסימון? אז באמת עבדתי ב... משרד רואי חשבון, אני קוראה לזה מיני מפעל קטן, שעות מטורפות, המון תיקים, המון לחץ. אבל מה שקרה אצלי זה היה איזה חוסר שקט, תמיד זה לא היה מספיק, וצריך עוד, וכל הזמן הייתי עסוקה בלרצות את כולם. ואז בעצם הייתי בדרך הביתה, לקחת לאסוף את הילדות שלי. היית כבר נשואה כשהתחל? כן, כן. נשואה עם שני בנות, בדיוק אספתי אותם מהבית ספר ומהגן, וככה כל הרעש הזה בראש שהיה לי, פשוט הביא אותי למצב שעשיתי תמונה. כל הפנים שלי בעצם התרסקו לתוך העגל. הפנים התרסקו לתוך העגל? הכרית אוויר לא נפתחה. וואו. קיבלתי פשוט שטפי דם בכל העיניים, קיבלתי עוד ראש מקדימה במצח, אני קוראה לזה. היית לבד ברכב? הייתי עם הבת שלי, שאני הייתה בת שנתיים. אז היא ישבה מאחור? היא הייתה מאחור, הייתי הייתה קשורה, באמת שום דבר לא קרה לה, חוץ מבכי. ממש שטפי דם מאוד מאוד חזקים, עד שהם גרמו לי פשוט לא לפתוח את העיניים. הסתכלתי במראה, ואמרתי, אחרי שקראתי לגרר וכו', והביאו אותי הביתה, ואמרתי, קרולין, מה עוד צריך לקרות כדי שתתעוררי? ממש בסיטואציה של... ממש, אני זוכרת שככה ישבנו בערב בבית, ועוד ככה שיחות לחברת הביטוח והכל, והילדות שלי ברקע עוד מבועלות מכל מה שקרה היום. אני פשוט הסתכלתי על הפנים המעוסקות במראה. ושאלתי, מה עוד צריך לקרות כדי שאני אתעורר? מה עוד צריך לקרות כדי שאני יקום ויעשה משהו שבאמת יעשה לי טוב? כמובן שלמחרת שמתי משקפיים גדולות והלכתי לעבודה, כי זה מה שאני יודעת לעשות הכי טוב, לעבוד ולרצות אחרים. אבל לאט לאט פשוט חלחל משהו, שהבנתי שאני כל כך עושה טוב בשביל שאחרים יהיו מרוצים ממני, ושהלקוחות יהיו מרוצים ממני, אז למה פשוט לא לעשות את זה לעצמי? לעצמך. לעסק שלי. זאת אומרת, זה קטע של להיות שכירה ולפתוח עסק, לא חשבת אז על כל האחריות שיש בלפתוח עסק, אמרת שאת רוצה לעשות משהו בשביל עצמך. כן, זה ביחד, זה להחזיר גם את השליטה לחיים שלי. להחזיר את השליטה לחיים שלך, אוקיי. הרגשתי שאני פשוט נותנת לחיים להוביל אותי ולא אני... לוקחת שליטה שלהם. כמובן שהייתי עסוקה ולהאשים את כולם, כי כולם אשמים חוץ ממני. כולם? מי למשל? מי אשם? כולם. בוסים, חברים, בעל, כולם לא מפרגנים לי, כולם לא עוזרים לי, כולם. בעצם אני הייתי צריכה לקום ולעזור לעצמי, ולעשות הצעד הזה. אז את אומרת שאת... לא היה לך נוח לראות את זה שאת צריכה לעזור לעצמך, את קודם כל ראית שאחרים לא עוזרים לך. נכון, אוקיי. ממש ככה. אוקיי, איך נפלה לך התובנה שזאת את שצריכה להשתנות ולעזור לעצמך?
כמו כל דבר בחיים. אי אפשר לעזור למי שלא עוזר לעצמו קודם. אוקיי. אז פשוט הבנתי שאני צריכה לקום, להתחיל לעשות את הצעד הראשון, להראות לכולם את הכוונות שלי, כמה הן רציניות, כמה אני באמת הולכת לעשות משהו, ואז פשוט לסחוף את כולם בהתלהבות שיש לי. יפה, וזה פשוט, הבנת את זה. כי כבר לא הייתה לך זמן. אמרתי, מספיק הפנים שנמחצו, לא ניתן לו עוד דברים בגוף, יצאתי בנס, מספיק. עכשיו הגיע הזמן. מעניין שראית בזה צלצול אזהרה, יש כאלה שאומרים... נכנסים לך יותר עמוק. כן, בדיוק. את ראית בזה צלצול אזהרה כדי להתעורר. נכון. כן. ממש, כאילו קיוויתי לראות את הפנים שלי חזרה, למצוא אותי בחזרה, את קרולין, ש... לתקופה די ארוכה נעלמה. מה עשית? אופרטיבית מה עשית? האמת, צעדים קטנים. לאט לאט, כל פעם לקחתי על עצמי איזושהי משימה. ובאמת אחד הדברים הראשונים שעשיתי זה נרשמתי לקורס של מייקרופייל. זה בעצם נותן לך כלים, נותן לנשים כלים. מייקרופייל? מייקרופייל, כן. אוקיי. זה קבוצת נשים בעצם, שחיברה בין נשים עצמאיות, שהן בדרך לדרך עצמאית, או שהן כבר עצמאיות, בתהליך. זה פשוט מדהים לראות כמה נשים נמצאות שם ביחד, ואיך הן עוזרות אחת לשנייה, ואיך הן תומכות אחת בשנייה. מקסים. ומפרגנות. איך שמעת עליהן? מקסים. זה פשוט מדהים, אבל היה שלט פשוט מחוץ לגן של הבת שלי שכל יום הוצאתי אותה, אבל בחרתי לא לראות השלט הזה. באמת? ובא לי, כן, טלפן, ושלח לי בוואטסאפ, הוא אמר לי, תשמעי, יש פה קבוצת נשים שפותחת קורס. מה היה כתוב שם? ורק מפעם אחת שהוא לקח אותה מהגן, כי הייתי פצועה. זאת אומרת שזה שנפצעת, הוא לקח אותה מהגן והוא ראה את השלט? תקשיבי, זה בא לך מלמעלה, אין פה. אני מאוד מאמינה. מה היה כתוב בשקט? ממש נשים שרוצות את זה דרך עצמאית, נפתח קורס, נותנים כלים, ונשמח לעוד נשים שיצטרכו. מדהים. ממש, פשוט ככה. בעליך היה שליח, הוא גם היה שליח להביא את הילדה, וגם השליח לשלוח אותך לקורס. השליח שלי בכלל בהמון דברים. האמת, ככה, אני גם אספר על קצה המזלג, שבעלי לפני 8 שנים פתח את העסק שלו, יש לו חנות מדהימה לחפצנו אל הבית. חפצנו אל הבית. חפצנו אל הבית, בנחלת בנימין, נשמע פרסומת צמויה, אני יודעת, אבל זה חלק מחיי, אני חייבת להגיד. מצוין. והוא גם מעצב פנים, הוא מעצב מלונות בוטיק, הוא נוסע לסין כמה פעמים בשנה להביא מוצרים, ולפני 8 שנים ככה שהוא פתח את העסק, הוא אמר לי, טוב, קרולין, קדימה, תתחילי לנהל את הכל. אמרתי, רגע, שנייה, בוא נביא איזה רואה חשבון, משהו, לא הגיוני שאני אקח על עצמי את התיק הזה, זה מלא אחריות. זאת אומרת, מצוין, ככה תתאמני עליי, תעשי את הטעויות אצלי. זה נדיר. זה נדיר, זה הבעת אמון פשוט מדהימה. האמת הוא אחד הלקוחות הכי קרציות שיש לי. כן. אבל הוא הפך להיות... מומחה, היום הוא כל כך מבין איפה העסק שלו עומד, כי אני פשוט כל פעם מרגישה ששלפתי אותו, וכל פעם אמרתי לו, הנה, תראה, תלמד, תבין איפה אתה עומד. את אומרת, את עדיין מנהלת שם את כל החשבונות בעסק? כן. מדהים. ועדיין, זה בעצם מתי ההתחלה של העסק האישי שלך? וכן, זה היה לקוח הראשון שלי, נכון, נכון, שלא שילם לי אבל. לא שילם, אני מקווה שהיום הוא משלם. זה אחד העניינים שנשים עושות עבודה בבית, אף אחד לא משלם להם, אז גם כשהן עושות עבודה עבור העסק המשפחתי, גם שם יש איזה נכון. טוב, חסכת לנו הוצאה בחוץ, אז זה גם... כן, בדיוק, אני אדבר איתו, אני אתן את הטלפון שלו, אני אשוחח איתו בעניין הזה. טוב, אז בואי, קיבלת כלים שם בתוכנית נכון, הזאת, נכון. היום יש עוד תוכניות שתומכות בנשים, אז לא היה, קיבלתי נכון? קיבלתי את הכלים המדהימים, ומה שיפה זה שאחרי כמה חודשים, בעצם אני הגעתי לתוכנית הזאת, וכיועצת מס פשוט התחלתי להרצות לנשים האלה, יפה. על איך לפתוח עסק עצמאי, לתת להם כלים, מה זה אומר, מה כדאי להם להיות עוסק פתוח, זה כמו שם, מה זה ביטוח לאומי, מה זה מה, בעצם לתת להם מהידע שלי, שמה שנראה כל כך מאיים כל המוסדות האלה, פתאום
שיש ידע והכל ברור, אז יותר קל לפתוח עסק. זה היה בשבילי סקירת מעגל כל כך מדהימה. לגמרי, כי באמת ידע הוא קוראים לביטחון. נכון. נכון? ואז נכון. יקנית להם את הידע, אז גם יבינו שאין מה לפחד. זה משהו גם אני הרגשתי שפשוט החזרתי משהו חזרה למי שנתן לי. יפה. אז למעשה הסיפור שלך התחיל מזה שאת היית שכירה ועשית, עבדת שעות לא שעות ולא הייתה לך משפחה, לא הייתה לך זמן משפחה, בואי נגיד ככה, והיום עברת להיות עצמאית. את רוצה להגיד לי שכעצמאית יש לך זמן? אני יכולה להגיד לך, ותמיד אני אמרת את זה, שעצמאים עובדים מאוד קשה. כן. מאוד קשה. ספרי לי על זה. צריך להיות סופר חרוצים. אבל השעות זה משהו שאני יכולה לבנות לעצמי. מה זאת אומרת? המשרד שלי הוא בעצם מחוץ לבית שלי. אז אני יכולה ליהנות ולקבל את הבנות שלי משעה שתיים, ולאכול איתם צהריים, ולשאול איך עבר עליהם היום. זה שאני נמצאת, נגיד, אחר הצהריים בג'ימבור איתם, או בגינה, אז אני משלמת על זה. אין לי בעיה לעשות דוחות שנתיים, גם בשתיים ובאחד בלילה, אבל אם אני יכולה ליהנות, גם בחיי המשפחה שלי. אז אני עובדת קשה, וגם אני עובדת בימי שישי, וגם בשעות ערב מאוחרות אני מקבלת לקוחות, אבל אני נהנית גם להיות אימא. מה זה מאפשר לך את הזמן משפחה? ממש ככה. אז שבעבר לא היה, זה מדהים. כן. אני עובדת הרבה יותר קשה, והמון שעות, אבל אני פשוט מנתבת את השעות. גם אני עושה את זה לעצמי, זה שונה בכלל. כן, לגמרי. ממש. בואי תספרי לי את העניין הזה של העצמה הנשית. איפה זה פוגש אותך? וואו. תראי, זה מדהים, אני מרגישה כאילו הגעתי כאן עוד רגע בשפגט. למה? כי אני רואה את כל היום, את כל ההתנהלות שלי. כאילו, את היום הולדת שהייתי צריכה לראות, ואת החוג שהייתי צריכה להביא, ורק להשגיח ששום דבר לא ימרח לי, לא נעים לפני שאני מגיעה אלייך. אני אמא לשתי ילדות מדהימות, אנבל בת 3 ואילי בת 8.5. ובאמת, כמו שסיפרתי, בעלי עצמאי, הוא בעל מאוד תומך, מאוד עוזר מדהים, אבל כמו ברוב הבתים, רוב העניין של הילדים הוא על האמא. ובאמת, זה יום הורים, יום זה, ופשוט כל כך הרבה משימות, וגם להיות עצמאית. אז זה מדהים אותי שבסוף היום אני מצליחה לצלוח את כל המשימות האלה. אני ממש כל כך גאה בעצמי, וזה בגלל שאנחנו מולטי סיסטם, האחות הזאת מלא פעולות בבת אחת. כן. ולהצליח בזה, והראש עדיין מחובר. ובגלל זה אני מרגישה שאנשים יכולות לעשות את זה, ומצוין. ואני עושה הכל בכדי לאפשר את זה. אוקיי, באיזה מסגרות את עושה את זה? אני עכשיו נכנסתי לפרויקט של עם עיריית קריית אונו, שעושה בעצם פרויקט גם של נשים שיוצאות לדרך עצמאית, גם מקנה להם כלים, כל מיני נשים מדהימות לוקחות חלק בפרויקט הזה, כל אחת מרצה בתחומה. ובעצם בסוף הפרויקט, מי שתזכה בעצם העצמאית שתציג את העסק שלה כמוצלח ביותר, כמשהו שבאמת נאמין שיכול להיות טוב ואטרקטיבי, תזכה במילה. אז באמת אני לוקחת חלק בזה ואני ככה מאוד שמחה עד כך. כן. כמובן גם במייקרופייב, אני עדיין שם, וגם במייקרופייב? כן. אוקיי. עוד משהו נוסף, אני בעצם נמצאת גם במערכת שקוראים לה ביז מקביז. כן. שזה מעין מקום של נטוורקינג. ארגון נטוורקינג. ארגון נטוורקינג. כן. ושם אני די מבליטה את עצמי, כיועצת מס, גם שפונה לקהל של נשים. באופן טבעי זה ככה, האמת שלקוחות שלי חצי נשים וחצי גברים, כן. אבל איכשהו תמיד בנטייה שלי אני מגיעה לנשים. כן. אני חושבת שזה משהו טבעי אצלי. וככה, כל עצמאית שאני שומעת, אם אני יכולה לתת טיפים ולעזור ולתת מהיד שלי, אז בכיף. תגידי, איך בכלל הגעת לתחום הזה של ייעוץ מס? הרי רוב האנשים שמזכירים להם מס הכנסה, ביטוח לאומי או כל מס אחר, ישר נסגרים להם מטריסים, ולא כל כך מעניין. לא רציתי להגיד שזה נראה מקצוע הכי משעמם בעולם, אבל זה לא אמרתי. איך הגעת לזה בכלל? צריך לשבת איתי ולראות שזה הופך להיות קצת יותר צבעוני. אוקיי. האמת שיש לי גיס מדהים, שהוא גם מורה חשבון,
וככה בגיל ה-20 שלי שחשבתי מה לעשות, אז הוא אמר, טוב תשמעי, את רוצה משהו שתמיד יהיה לך עבודה? לכי תלמדי הנהלת חשבונות. אמרתי, אוקיי, בסדר. ואז התחיל, זה כמו שיטה אמריקאית, אני קוראה לזה. למדתי הנהלת חשבונות, סוג אחד ושתיים, אחר כך חשבי שכר, אחר כך למדתי סוג שלוש, בכדי שבעצמי אני אהיה מנהלת חשבונות ראשית, ויהיו תחתי עובדים. ואיך אמרת, מקצוע אפור, אז לא יודעת, אז אצלי כל פעם אני מנסה למצוא עוד משהו ככה שיעניין אותי. אז החלטתי לעזוב את החברות, והתחלתי ללמוד יותר מיסוי יחיד, ולהתעסק עם עצמאים, שזה היום המומחיות שלי. ואחרי זה פתאום נחשפתי לביטוח לאומי, ולמדתי שזה לא מקצוע אפור, כמו שכולם חושבים. יש המון פסקי דין, המון סיפורים, גם כשאני מרצה אני מדברת על פסקי דין כחלק מדוגמאות, כי זה קצת יותר נוגע. בטח, סיפורים אנחנו אוהבים. כן, סיפורים אנחנו אוהבים, ממש, אז ממש, הפכתי את זה לסיפור אחד גדול, בדרך זה אני מסבירה, ואני מגלה שבעצם האנשים שאני עומדת מולה, כשהשאלות מתחילות, אז פתאום הרעה והרצון לידע הולך וגודל, ומה אפשר לקבל מהמדינה, ואיך אפשר לקבל כסף חזרה, ואיך אפשר לשלם פחות, ופתאום זה הופך את זה ליותר מעניין. אנשים אומרים שאני עושה את זה גם בצורה כל כך תיאטרלית, וככה נוגעת בעטבים שיש לי, ובמעדק ובמספריים שיש בשולחן. שאת מספירה עם חפצים. מראה עם חפצים, את הדמויות, אז אולי זה הופך את זה יותר למעניין. נו, בוודאי, שיעורי היסטוריה, אם היו מסבירים לנו ככה, היו נהיים יותר טובים, כן. אז איפה את מרגישה שאת נוגעת באנשים כשאת מדברת איתם? איפה החיבור הזה? קודם כל זה יכול להתחיל מזה שאם אני שומעת את הצרכות מעבר לקו של הילד או איפה שלא יהיה, אז אני קודם כל מראה אמפתיה ואני מבינה וזה בסדר, ואני יודעת שתוך כדי שאת מדברת עם היועצת מס שלך, את עושה עוד 2,000 פעולות אחרות. וכל פעם זה שאני... זה לא מוציא אותך מהריכוז שאת שומעת. לא, ממש לא, אני רק רוצה לתת לצד השני להרגיש בנוח. ואם זה לקבל שיחות טלפון ב8:30 ו9 בלילה, זה גם בסדר אחרי שעת סיפור ושעת שינה. Mm-hmm. וזה גם יכול להתאים ולשרת את האינטרסים שלי, אז כן. מסתדר לשתי הצדדים. כן. ובעצם להגיד, זה בסדר, אפשר, אני יודעת, יש את החוג הזה ויש את זה, ויש מיליון פעולות שאת צריכה לקיים ולעשות, אבל עדיין את יכולה להיות עצמאית, וכל פעם להזכיר להם ולחזק אותם. כי לא תמיד בבית יש את התמיכה הזאת. אז זה העניין, שאת נותנת להם את החיזוק, לא רק הנהלת חשבונות, הרי הנהלת חשבונות זה, תודה. אני מרגישה לפעמים סוג של איזשהו קואוצ'ר, זה לא המקצוע שלי, אבל ככה זה תוספת או משהו שבא לי בטבעי, מהרצון שלי, אני רק צריכה לראות שהצד השני רוצה את זה, ואני פשוט עפה בכל הכוח. אז אולי זאת הסיבה שאת למדת הנהלת חשבונות. כדי להעצים את הנשים שבאות אליך, בשביל הדבר הטריוויאלי, אבל את לוקחת את זה למקום אחר, איך את מרגישה עם זה? כל הייעוץ מס הזה בעצם, כן, לייעץ לאנשים, לעזור לאנשים, זה עושה טוב, זה ממלא, זה ממש נעים לי. אני היום גם לקחתי חלק ב... לשכת יועצי מס, אני בעצם הרכזת של מרחב תל אביב, ושם בעצם אני מנסה לגרום ליועצי מס להתחבר, להכיר אחד השני. שיועצי המס עצמן יכירו. יועצי המס יכירו אחד השני. ליצור את זה משהו קצת יותר נגיש מכל העולם הווירטואלי שלנו. כן. כי בעצם אנחנו מתקלים כל הזמן בהרבה סוגיות. אף אחד לא יודע הכל. כל פעם... לומדים דברים חדשים, ובעצם שאנחנו ככה חולקים את הידע אחד עם השני, אז אנחנו גם עוזרים אחד לשני, וגם ככה אפשר לעזור ללקוחות שלנו. כן. וזה מדהים, זה כיף. וזה הולך, אנשים משתפים פעולה? אנשים משתפים פעולה, אני חושבת שבכלל אנשים מאוד כיף להם להיות שייכים למשהו. אוקיי. לארגון, משהו, להרגיש. שיש מישהו שמזמין אותם. מישהו שמזמין אותם, שעוטף אותם, שיש מישהו שיכול לעזור שם. אני, שאני שייכת לכל כך הרבה ארגונים וקבוצות, אז אני מנסה, איך אומרים, להפיץ את הבשורה. תראה איזה כיף זה, בוא תצטרף, וזה ממש נעים. כן. מה את חושבת הבנות שלך לומדות ממך?
זה מצחיק אותי. היה לי איזה פרסום במקומון ככה, גל גפן, עם התכונה שלי, שאני הולכת להרצות בפרויקט. ואת יודעת, כי אמא, מה לעשות היום בעולם המודרני, אני ככה עוקבת אחרי הוואטאפ של ילדה שלי בת 8, רואה מי מתכתבת, מה המלל, מה התוכן, פתאום אני רואה את הצילום שהיא צילמה פשוט העיתון שלי, ופשוט העבירה את זה לכל החברות שלה. יפה, זאת אומרת שהיא מתגאה באמא. זאת אומרת שהיא מתגאה בי, כן. לא היה כתוב שם, תראו את אמא שלי, היורה מתמרצה עוד פעם, לא היה כתוב ככה. וככה מלא פעמים היא אומרת, כן, אמא, את עצמאית, ואת עצמאית, וגם האבא עצמאי הזה, אני חושבת שזה יהיה הכיוון ככה, ומתבקש לדעתי. יש פה עניין של מה, של דוגמה אישית? כן, תמיד, תמיד אני אומרת לעצמי, שהילדות שלי הוגעות בי, לפני שאני מטיפה להם, אני אומרת, קודם כל אני צריכה להסתכל על עצמי. כן, ובבחינת סוג המקצוע שבחרת? סוג המקצוע, תראה, הילדות שלי, טוב, אנבל בת 3, אז עדיין אני לא יודעת בדיוק מה הולך להיות שם, אבל אילי בת 8, מאוד אמנותית, כמו אבא שלה. המון ציור, המון עיצוב. אז יועצת מס לא נראה לי שהולך להיות, אבל היא טובה במה שהיא עושה. היא תהיה לקוחה. כן. אמרתי, בעלים, אם תמכור כמה ציורים ככה בסכום לא מבוטל, אנחנו מסודרים. יפה, אוקיי. אז יש מי שדוחף, ויש מי שמטפח את הכישרונות. נכון. אבל עצם זה שהם רואים שאימא ואבא, אבל במיוחד אימא, הדוגמה הזאת של האימא ש... לא עושה את הדברים כמו שמקובל לעשות, אלא קצת אחרת. את חושבת שזה עושה להם משהו? אני חושבת שאני אימא די רגילה, פרט לזה שאני לא מבשלת. גם את? כי אני פשוט לא מוצלחת, והתחתנתי עם מישהו מוצלח. אוי, מצוין. זה מסתדר מצוין, אני מוכלות ארוחה חמה כל יום, פשוט שאני חיממתי, לא שמושלתי. אבל אני כן אימא שקופצת בג'ימבורי, ולוקחת אותם לחוגים, וכל הזמן באים עליהם ילדות הביתה, ואני יושבת שיעורי בית, וממש מתפקדת כמו אימא לכל דבר, וסיפור בערב שהיום אני החמצתי. אבל... פרט לזה, אז כן, אני אימא חזקה, גם הבת שלי מאוד דעתנית כזאת, ויפה שכולם אנחנו אחריה. מה את רוצה שהצופים שלנו ייקחו היום ככה? איזה דבר אחד מתוך הסיפור שלך? אני חושבת שאחד הדברים החשובים שהבנתי השנה, זה לא הכל או כלום. פשוט כל פעם לעשות משהו קטן, גם אם זה לא הכי מושלם ולא בדיוק כמו שרציתי, כי אם לא זה פשוט יסחה ושום דבר לא יצא לפועל, אז עדיף לעשות משהו בצעדים קטנים, כל פעם משהו קטן, וזה איכשהו מקדם אותך לפסגה, אני אומרת. יפה, זאת אומרת, אבל יש מטרה, סימנת איזושהי מטרה, ואת אומרת, צעד קטן, לא צריך לקפוץ את הכל בבת אחת. נכון, ולנסות, לא לפחד, לנסות. היו דברים שניסית ולא הצליחו? לא, וגם בוא נגיד הצליחו פחות, זה בסדר, זה פעם ראשונה. כמו שהיום זה פעם ראשונה אצלך, אני לא יודעת איך יצא, אני אצפה בעצמי, אלמד, יהיה תובנות, זה פעם הבא. מצוין, אז קודם כל אני שמחה שאת אצלי בפעם הראשונה, והעניין הזה של לספר לך את הסיפור, הנושא של העצמה, זה עושה לך משהו, מה רצית להשיג בזה? כן, מאוד, אני חושבת שזה לא איזה סיפור... דרמטי, פרט לאיזה תאונה שבאמת, תודה לאל, הכל יצא בסדר, שגם אם מישהו יושבת בבית, או מישהו גם, וככה זה לא נגמר, כל הסקפטים סביבנו, והמצב שאנחנו נמצאים בארץ, שתמיד יש מלחמה, ועכשיו יש ככה, ועכשיו יש ככה, ותמיד יקרה משהו, ותמיד זה לא הזמן המתאים, פשוט לקום ולעשות, כי להיות ממורמר ובמקום שלא טוב לך, זה הרבה, הרבה יותר גרוע. יותר קשה גם. מקסימום, תצליח. מקסימום תצליח, את אומרת. ברור. אוקיי, מצוין. טוב, קרולין, אני רוצה להגיד לך המון תודה, גם על האומץ, וגם על הסיפור, וגם על הדוגמה האישית שאת נותנת לנו. לעשות מה שאנחנו אוהבים. תודה, את מדהימה שאפשר בכלל את הפרויקט המדהים הזה, שרק יוצא לדרך, הוא מחכה לנו המון. כן, בכיף גדול. הרגיש לי בנוח איתך, זו הייתה החלטה טובה לשבת לצידך, כאן אני אומרת. שמחה מאוד, מצוין.
אז תהיו איתנו, תכף אנחנו אומרים שלום לקרולין, ואנחנו מחכים לשידור הבא. להתראות, קרולין. להתראות.